שניר בלסן, צעיר ישראלי בן 23, הוא נמצא מת לפני כשבוע באוסטרליה. המשטרה שם אמרה שהוא התאבד, אבל בני המשפחה בארץ משוכנעים שהוא נרצח בידי חברתו. על התעלומה, הכתבה של ברנו טגניה וגלעד שלמור. לא מספיק שרצחו אותו, רוצים גם להעליל עליו שהוא התאבד. איך, איך? השוטרים שהתדפקו אתמול בבוקר על דלתם של בני משפחת בלסן הביאו להם את הבשורה הנוראה מכל. סניר, בנם המטייל באוסטרליה, נמצא מת דקור בחזהו בביתה של בת זוגו. בבדיקה ראשונית עולה כי הוא התאבד. הוא לא שיבר שום דבר שהעיד על רצון להתאבד, בשביל זה, ובגלל זה זה כל כך הזוי. כל שיחת טלפון, אמא, אני מתגעגע הביתה, אמא, אני אחזור הביתה, אמא, תעשי לי את האוכל הטוב. יש לו 4 במרץ, כרטיס טיסה מוכן לחזרה לארץ. בני המשפחה מסרבים לקבל את הרעיון שסניר רק בן 23 ובחור שמח ומאושר לכל הדעות שם קץ לחייו. לטענתם, האחראית לאסון היא האישה הזאת, חברתו בארבעת החודשים האחרונים. כן, אתה ילד יפה, עדין כזה. שלפה אותו, אמרה לו, בוא תעבוד אצלי, אני אתן לך מגורים. אני יש לי מחסן מלא בצעצועים, בוא נוציא אותו החוצה. תמכור את זה בשוק. הוא עולה תמונות בפייסבוק, שהוא מאושר איתה ומתנשק איתה. כל כך מאושר הוא היה נראה בתמונות ש... טוב, אם הוא מאושר, מה אנחנו יכולים כאילו להגיד? מה אנחנו יכולים לעשות? בחודשים האחרונים האהבה ביניהם פרחה. סניר גידל כאב את ילדיה ועבד בביתה. רואים שהוא מאושר, שטוב לו, טוב לו. כנראה עד הרגע שהוא אמר לה שהוא הולך לטייל עם החברים שלו. כנראה זה שהוא היה צריך לעזוב אותה וללכת עם החברים. זה טמטם לה את השכל, כנראה זה שיגע אותה. כעת ממתינים בני המשפחה לנתיחת גופתו של בנם הצפויה מחורתיים. אז הם מקווים יתבררו נסיבות המוות המסתורי. גורמים במשרד החוץ אומרים כי החקירה בעיצומה ותוצאותיה יכולות להיות לכאן או לכאן, מוות או התאבדות. בינתיים, עד שתובא גופתו לישראל בעוד 10 ימים, מתייסרים בני משפחתו ומפצירים במשרד החוץ להביאו למנוחה אחרונה כמה שיותר מהר. יוצאים לעוד הפסקה, עוד מעט נהיה מהדברים.